במזרח ירושלים מנסים גם שם להטמיע את אורח החיים הירוק דרך מערכת החינוך. הכתבה של עינב חלבי. מזרח ירושלים התברכה בסביבה ירוקה, נוף פסטורלי כפרי ושטחי מרעה המסתרעים לאורך דונמים. אך מתן שירותי ניקיון חלקיים הרסו את התמונה הטבעית. ברוך השם, אנו חיים בבח זבל, אבל בח גדול, טיפה, אני לא בח קטן, שנוכל לזוז בפנים. יש לנו כל מיני זבל באזור, גם אנו מייצרים מחלות לכל המדינה. נטשה דוידינסקי, יוצרת קולנוע, החליטה להראות את הצד הירוק המאפיר בעיר הזאת. תראי, תראי. אני לא יכולה. לא, אי אפשר לעמוד פה. בבקשה, תנסי. מסתכלים על ירושלים כסמל, כעיר קדושה, מוכנים למות בשבילה, אבל יש פה גם עיר לא רק של למעלה, אלא של למטה. וזה עיר הרבה בעיות, וביוב הוא כזה משל לכל הבעיות שיש בעיר הזאת, וחלק מהבעיות שפחות יודעים עליהן, הן הבעיות הסביבתיות, שהן לא פחות חשובות בעיניי מבעיות אחרות. זה ביוב, זה לא סתם נחל. זה ביוב, והאמת שזה פשוט נורא לעמוד ולהסתכל על דבר כזה שהוא זורם. את מסתכלת על מחלות, את מסתכלת על נזקים בריאותיים נוראים, ואת עומדת ומסתכלת, כאילו זה פשוט בלתי אפשרי. ואם זה פוגע בתושב במזרח ירושלים, זה יכול להגיע גם לתושב במערב ירושלים. אין פה גבולות לנזקים. בעיריית ירושלים מנסים ליצור סביבה ירוקה ואיכותית, על ידי חינוך והטמעת ערכי הניקיון הסביבתי מגיל הגן. אין תוכניות מיוחדות למזרח ירושלים. כל התוכניות בחינוך סביבתי, כמו גם בחינוך לבריאות, הן אותו דבר בכל העיר ירושלים. אנחנו מסתכלים על ירושלים כשלם, וכל תוכנית היא מוצעת עם כל המרכיבים שלה, גם למערב העיר וגם למזרח העיר. התחלנו את הפרויקט מרכזי מחזור במזרח ירושלים ב-2008 עם 15 בתי ספר. כל כך היה קשה בהתחלה, כי לא הבינו המילה איכות הסביבה, המילה של חינוך סביבתי. אז סביבה ירוקה במזרח ירושלים, עוד לא הגענו לשם. אך השאיפה לפחות קיימת. תוך השכונות שאנחנו פועלים בהם ביום כדור הארץ יש באמת היענות ואנשים בשעה 8 בערב מכבים את האורות.